קיבלתי עכשיו הודעה ממנכ"ל משרד הבריאות שכבר מכניסים לעבודה הסטודנטים לסיעוד שסיימו את הלימודים, נותנים להם איזה סוג של אישור זמני, הם יעבדו אחר כך כמצוותים, אחר כך תחת צו ואז יקבלו שכר, ובזה יכניסו מאות ידיים מתבקשות. זה מאות, אנחנו לא יודעים כמה, אבל זה מאות. באמת נראה לנו טבעי לחלוטין שהדבר הזה יקרה לנוכח המחסור בידיים, אז זה בהחלט משהו שנובע גם מפעילות ועבודה של הוועדה. לא היה משהו בקשר לסטודנטים? אני מניח שמשרד האוצר יעביר למשרד הבריאות במסגרת זה שאמרו אתמול שהם מביאים 10 מיליארד שקל נוספים למאבק בקורונה. אני מעריך שזה יהיה, זה סופר מתבקש, ואנחנו מברכים על זה.